ולדש. ניחה פתח כדי לקבל, אבל זה הלך דווקא דרך המרכז. עכשיו אופואדו, אופואדו, זה הראשון, זה הראשון, את השערים של מכבי תל אביב, צ'יקו אופואדו. מהלכי כדורגל מרשימים עד הרגע שבו האיש המוביל את ההתקפה של מכבי תל אביב סוגר את זה כמו שצריך. בואו נראה כדורגל עכשיו, היה כדורגל נהדר בחצי הראשון. בואו נראה מה המחצית השנייה תביא לנו. בקוצ'נקו דוהר קדימה, סן מנחם מצטרף אליו משמאל, בקוצ'נקו חותך ימינה, היא באמצע נמצא מוקביצה, וזה 4-0 של וילצחוט! איזה כדורגל גדול של מכבי חיפה! ככה פותחים את המחצית השנייה, כאילו הראשונה לא הסתיים. קצה אותו, הוא דחף את הכדור לבקוצ'נקו מאחורי כל הלחץ, ומפה בקוצ'נקו נותן לרוקביצה שמוריד בעדינות לוילצחוט, שמהאגף נכנס לאמצע, לא נשאר תקוע כמו שהוא אוהב באגף, הפעם הוא נכנס לאמצע, ועם הפס כל כך יפה. איזו טעות, איזו טעות, איזו טעות, והכדור בפנים, וזהו למדי שכובש, ואשדוד ביתי. נכנס כמחליף, חוטף שם את הכדור מפלקושנקו, תופס את ההגנה של מכבי חיפה לא מוכנה, דאבל פס גדול. למיכאי שאמור לתכנן את ההתקפות ולבנות אותן. מקבל את הכדור טור עכשיו ברגל שמאל, מעדיף למסור את זה, כל הסעי מסירה פעם אחת, עוד התאמנות והכדור נכנס! אוי בך. הנה כדור פנימה, הסיבוב, או, עוד אחד! פשוט נפלא! הוא בועט בשמאל, גיא מלמד, צחצחו לו את הנעל, תשתחוו ותגידו, כל הכבוד, וואלה, נתניה, בפורמה. כן, כל הכבוד. פסט שרי, לא מוצא, מתל אביב. שוב מוקביצה, סלבי, דיקי טאקה, ו-3-0! ו-3-0! זאת התפוצצות של מכבי חיפה! מיקי תרוקביצה כובש צמד, 3 שערים ב-10 דקות! זה המיקולי שראינו של מכבי חיפה העונה, ולדעתי בישול שני של סלבי שנכנס לאמצע, והורים שלו בנגיעה או שתיים. את של איתמר ניצן, אבל השוער של ביתר לקח את הכדור הזה. לדעתי זה כבר קרה לפלומה לא מזמן עם מסירה כזאת ביתר ושלם. קינדה, קינדה, אז אולי מחזיר לקינדה. איזה גול! ככה משחקים כדורגל! ביתר ירושלים 2 ומשם הדאבל פס האדיר הזה, השלומי אזולאי משמאל כובש, מבשל, וגדי קינדה תראה מוביל את הכדור בימין. ריאן מקבל את הכדור וכובש, אבל האם יש כאן נבדל? לא. מכבי חיפה למוליכה מכבי תל אביב, ניצחה אתמול את רעננה 2-1. מבוקה, יבשל או לא יבשל? יבשל! ועוד איך יבשל את שרון שרי, את ה-5-0 של מכבי, הסימפוניה החמישית של מכבי חיפה, קבלו אותה. אבל אתה דיברת כמה פעמים על הנגיעות של ירדן שואה. ולדש עכשיו מקבל את הכדור ושולח קדימה את הצילי, אופואדו לבד, והנה 4-3! יונתן כהן הוא הכוכב הגדול הבא של מכבי. ובינתיים קניקובסקי, זה מגיע עכשיו, זה גול גדול!
בשביל רגעים כאלה שווה לבוא לאצטדיון כדורגל, בשביל רגעים כאלה שווה היה ניר להמתין 28 דקות. וואד עם כדור נהדר, חזיזה מוריד, והנה לך 4-0 של אופרי ארד, וחזיזה עם שני בישולים מאז שנכנס כמחליף, יש לו כבר 7 בישולים העונה. סם רבח, 25 דקות כאן בנתן, לקו לשרינן, ולקו מקבל את זה מחדש, לקו מכניס כדור גדול, ושקר עושה 1-0! דקה 20! אנחנו אל הדקה ה-65, טעות שלו. ועכשיו עומר לקה, הוא נותן טוב את זה. אדנה חייב לעשות שער, והנה זה מגיע, וקבלו את ישמעיל ליאן בדקה ה-65. טעות! חוגג את השער הקליל הזה, וכובש בפעם הראשונה העונה. יוצא מקלן, נכון. סמן לי את זה, זה המהלך הקבוצתי של העונה. הכי יפה.